היום במדע בבית נלמד למה אי אפשר לנפח בלון בתוך בקבוק, ואיך בכל זאת אפשר. שלום, היום במדע בבית נלמד למה אי אפשר לנפח בלון בתוך בקבוק ואיך בכל זאת אפשר. שלום, שלום שרון. שלום. אני רוצה לעשות איתך ניסוי לבדוק כמה את חזקה. אני שמתי לכם את הבלון הזה בתוך הבקבוק. רגע, אני מפשיל את פני הבלון ככה על פיית הבקבוק. שלא יחליק. ואני רוצה שתנפחי את הבלון בתוך הבקבוק. בכוח. לא אכלת ארוחת בוקר? נשים ממש. נכון, אי אפשר. מה שקורה זה שהבלון, כדי להתנפח, הוא צריך לדחוק אוויר החוצה, אבל בגלל שאטמנו את הבקבוק, אוויר לא יכול לצאת החוצה והבלון לא יכול להתנפח. אבל נראה שבכל זאת אפשר לנפח בלונים בתוך בקבוק. שמתי ממש מים רותחים, אני מוזג אותם בתוך הבקבוק. אני מחכה שנייה שחבר בקבוק מאוד מאוד חם למגע, אז עדיף להשתמש באיזה כפפת מטבח או מגבת כדי לא להיחוות. אחרי שכמה שניות שהבקבוק יתחמם, אני שופך חזרה את המים החמים, ואז במהירות אני מכניס בלון לתוך הבקבוק ומפשיל את אותו על פני הבקבוק. יופי. עכשיו בוא נחכה ונראה מה קורה. נכון, את רואה שהבלון מתחיל להתנפח. מה שקורה, שהאוויר החם שהיה בתוך הבקבוק מתחיל להתקרר לאט לאט. ברגע שהוא מתקרר הוא מתכווץ, והוא מנפח את הבלון. עכשיו אם אני אשתמש בבקבוק יותר גדול, תביא לי אותו, הבלון יתנפח יותר. בואי, תשפחי אותו. הנפח של האוויר יותר גדול, ואז הניפוח של הבלון יהיה יותר גדול. נכון, וגם הבלון יתנפח בסוף יותר חזק. אם רוצים ממש לנפח את הבלון עוד, אפשר לטבול אותו במי קרח, ואז האוויר יתכווץ עוד והבלון יתנפח עוד.